שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה שימוש במשפט קיילי המילטון בשביל להוכיח כמה תוצאות מעניינות. בואו נתחיל. תחילה ניזכר בתיאוריה כמובן, הנה הטבלה שלנו, נריץ אותה די מהר. אז יש לנו את ההגדרה, Tv שווה למדא 1 v, v שונה מ-0 למדא 1 בשדה, ערך עצמי וקטור עצמי, ב-a זה AU u שווה ללמדא 1 u, u שונה מ-0 למדא 1 ב-f. יש לנו מרחב עצמי וריבוי גיאומטרי. תת מרחב של v, n פחות הדרגה של מטריצה מייצגת פחות למדא i ותמיד גדול שווה מ-1, מרחב עצמי, תת מרחב של fn והמימד הוא n פחות הדרגה של a מינוס למדא 1 i וגם זה תמיד גדול שווה מ-1. יש לנו פולינום אופייני. עבור אופרטור זה למדא i d מינוס t, פירושו הדטרמיננטה של למדא i מינוס מטריצה מייצגת כלשהי, עבור a הדטרמיננטה של i מינוס a. ההגדרה של לכסון זה קיים בסיס של v כך ש-ts אלכסונית, a דומה למטריצה אלכסונית, ויש לנו את כל משפטי הלכסון, נעבור עליהם מהר. קיים בסיס של v המורכב מווקטורים עצמיים, קיים בסיס של fn המורכב מווקטורים עצמיים, סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n המימד של v, או n המימד של fn, ולכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. כאמור, בשיעור הזה אנחנו נראה שימוש במשפט קהילי המילטון כדי להוכיח כמה תוצאות נחמדות. אבל תחילה, בואו נזכר במשפט קהילי המילטון. הנוסח הראשון אמר שאם v מרחב וקטורי ממימד n ו-t מביא ל-v אופרטור לינארי, אז t מאפס את הפולינום האופייני שלו, כלומר, ft שווה ל-0, כשפה 0 הכוונה לאופרטור ה-0. 0 0 vv פועל על וקטור v, נותן את וקטור ה-0 לכל וקטור במרחב. עבור מטריצה, אם A מטריצה ריבועית מעל F, A מאפסת את הפולינום האופייני שלה, כלומר F A שווה ל-0. והנה תוצאה ממשפט קיילי המילטון. יש לנו מטריצה A מסדר N על N. א', הקבוצה I A, A בריבוע עד A בחזקת N תלויה לינארית, ועכשיו שימו לב. יש לי פה קבוצה עם n פלוס 1 מטריצות. a a בריבוע עד a n זה n מטריצות, ומטריצת היחידה n ועוד 1 מטריצות. הן נמצאות במרחב fnn, שמימדו n בריבוע. אם המימד הוא n בריבוע, אני מסוגלת למצוא n בריבוע מטריצות בלתי תלויות. אבל רגע, כתוב כאן שאם אני לקחתי את i, איזושהי מטריצה A ואת החזקות שלה עד החזקה N, שזה סדר המטריצה, הקבוצה הזו בוודאות תלויה לינארית, למרות שיש רק N ועוד אחד מטריצות, שזה פחות מ-N בריבוע. תלוי בערך של N כמובן. אה, משפט מאוד חזק. והנה סעיף ב'. סעיף ב' אומר, שאם W הוא תת מרחב של FNN הנפרס על ידי חזקות טבעיות של A ו-I, ספן של A בריבוע, A בשלישית, A בחזקת 100, A בחזקת 528, חזקות טבעיות של I, של A ו-I. זה W, ספן של חזקות טבעיות של A ו-I. אז, מה אומר המשפט? בואו נראה. וסכרו, אנחנו נמצאים במרחב שמימדו N בריבוע, אבל במקרה הזה, המימד של W קטן או שווה מ-N. לא משנה כמה מטריצות תשימו פה. כל עוד מדובר בחזקות טבעיות של A, ולא משנה איזו חזקה, שימו לב, כאן לקחנו I, A, A בריבוע עד A בגובה N. כאן כתוב, תיקחי חזקות טבעיות כלשהן, ו-I. לא משנה כמה מטריצות לקחת, ולא משנה איזה חזקות לקחת. המימד של W תמיד יהיה קטן או שווה מ-N, כש-N זה סדר המטריצה. תוצאות מאוד חזקות. שאותן נוכיח באמצעות משפט קהילי עמילטון. אז הנה הוכחה. כאמור, יש לנו מטריצה n על n, בסעיף א' אנחנו רוצים להוכיח שהקבוצה הזו תלויה לינארית. איך נוכיח את זה? כבר רמזתי, קהילי עמילטון. אז בואו נסתכל על הפולינום האופייני של a. הדטרמיננט של l i מינוס a, נפתח סוגריים, אנחנו כבר מכירים את התכונות שלו. l בחזקת n, ועוד a n מינוס 1, l n מינוס 1, ועוד a 0, איזשהו פולינום. מתוקן ממעלה n. משפט קהילי המילטון אמר לנו ש-a מאפסת אותו, לכן נציב פה את a ונקבל 0. הנה, a בחזקת n ועוד a n-1, a n-1 ועוד a1a ועוד a 0 i שווה 0. רגע, שימו לב מה יש לנו. יש לנו צירוף לינארי של המטריצות i a, a בריבוע עד a בחזקת n ששווה ל-0, והמקדמים לא כולן. אפס. למה לא כולם אפס? אהה, כי a n, שזה המקדם של a בחזקת n, שווה לאחד. ולכן לא כל המקדמים אפס. מה זה אומר? נכון, זה אומר שהקבוצה תלויה ליניארית. יותר מזה, שימו לב שאני אפילו יודעת את מי אני יכולה לבודד כאן. זוכרים? כשיש לנו צירוף ליניארי שלא כל המקדמים הם אפס, מי שהמקדם שלו שונה מ-0, אפשר לכתוב אותו כצירוף לינארי של האחרים. במקרה הזה, בוודאות a n המקדם הוא 1. לכן בוודאות אפשר לכתוב את a n כצירוף לינארי של i a עד a בחזקת n מינוס 1. אולי אפשר גם לכתוב את a n מינוס 1, a לא יודעת, זה תלוי במקדם שלו. אולי אפשר את i? לא יודעת, זה תלוי במקדם. אבל a n בוודאות אפשר, המקדם שלו הוא 1, אפשר לבודד אותו. והנה קיבלנו ש-an שווה מינוס an-1 כפול an-1 וכן הלאה עד מינוס a0i. עכשיו נעבור להוכחה של סעיף ב'. אז יש לנו w, תת מרחב של fnn, שהוא נפרס על ידי חזקות טבעיות של a ו-i. אנחנו רוצים להוכיח שהמימד של w קטן או שווה מ-n. אז בסעיף א' ראינו שאפשר את a,n לכתוב כצירוף לינארי של i,a עד a בחזקת n מינוס 1. הנה הצירוף הזה. עכשיו, שימו לב מה אני עושה. אני אקח את השוויון הזה ואני אכפול אותו במטריצה a. מה אני אקבל? כאן במקום a,n יהיה כתוב a,n ועוד 1, וכאן נכפול, כתוב מימין, לצורך העניין נכפול מימין, נפתח סוגריים, החזקות של a בכל מקום יעלו באחד, וכאן במקום i יהיה לנו a, בואו נכתוב את זה. a n ועוד 1 שווה מינוס a n מינוס 1, כפול a n במקום a n מינוס 1, וכן הלאה וכן הלאה, a1 כאן כפל את a, פה יכפול את a בריבוע, a0 כפל את i, פה יכפול את a. ועכשיו שימו לב, כאן כתוב a n, אבל אני יכולה לכתוב את a n באמצעות i a עד an מינוס 1, אז בואו את השוויון הזה נציב פנימה. לכן, נציב את an ונכנס איברים דומים, נוציא חזקות של a מחוץ לסוגריים, מה נקבל? אז an ועוד 1 שווה מינוס an מינוס 1 כפול an, במקומו הצבנו את an, וכל השאר נשאר כמו שהוא. עכשיו בואו נכנס איברים דומים. אז בואו נראה מה החזקה הכי גבוהה שבה מופיע a. כאן אני כבר רואה את a בחזקת a n מינוס 1. ומה יש לנו מחוץ לסוגריים? מחוץ לסוגריים זה מגיע מכאן, ולכן ה-a בגובה n הוחלף במה שכתוב פה, ולכן החזקה הבאה פה זה גם n-1 ופחות. יותר מ-n-1 אין לנו. לכן בואו נראה מה המקדם של a בחזקת n-1. אז הוא מופיע פה בתוך הסוגריים עם מינוס a n-1, וגם פה לכן זה פלוס a n-1 בריבוע, אבל a n-1 מופיע גם פה. זוכרים עם איזה מקדם? עם המקדם מינוס a n מינוס 2, ולכן בואו נכתוב את זה. a n ועוד 1 יהיה שווה. המקדם של a בחזקת n מינוס 1 הוא a n מינוס 1 בריבוע פחות a n מינוס 2, וככה נמשיך לכנס איברים דומים. בואו ננסה להבין את המקדם למשל של a. מאיפה מופיע a? בכינוס איברים. אז יש לנו, a מופיע פה בפנים, המקדם פה זה מינוס A1, אבל כופל אותו בחוץ מינוס aN מינוס 1 ולכן יש לנו aN מינוס 1 כפול A1, וגם יש לנו את A שמופיע פה, עם המקדם מינוס A0, ולכן יש לנו aN מינוס 1 כפול A1 פחות A0. ומה יהיה המקדם החופשי? בחוץ אין לנו I, ולכן המקדם החופשי, או המקדם של I, יגיע אך ורק מתוך הסוגריים. אז יש לי פה מינוס A0, שכופל אותו מינוס AN-1. ולכן המקדם שלי זה AN-1 כפול A0. עכשיו, שימו לב, באותו אופן אני יכולה להמשיך. אני אקח עכשיו את AN ועוד 1 ואני אכפול ב-A את שני האגפים. כאן נקבל AN ועוד 2, מה נקבל פה? AN-1 יהפוך להיות AN. a n מינוס 2 יהפוך להיות a n מינוס 1 וכן הלאה. אבל את a n שיופיע פה, אני אציב לתוכו את מה שכתוב כאן. ואיזה חזקות יש לי כאן? שוב פעם, מ-n מינוס 1 ומטה. ולכן, את a n ועוד 2 אני אוכל לקבל כצירוף לינארי של חזקות a ו-i, ומה תהיה החזקה הכי גבוהה? נכון, n מינוס 1. ולכן, באותו אופן נמשיך שוב ושוב ושוב, ונקבל. שכל מטריצה, גם a, n ועוד 1 וגם a, n ועוד 2, כל חזקה טבעית, היא תהיה צירוף לינארי של i a, a בריבוע עד a, n מינוס 1. ולכן, מאחר ו-w נפרס על ידי חזקות טבעיות של a, וכל חזקה טבעית היא למעשה צירוף לינארי של המטריצות i a, a, a בריבוע עד a, n מינוס 1, נקבל ש-W מוכל בספן של I, A, A בריבוע וכן הלאה עד A, N מינוס 1 רגע, אבל כמה מטריצות יש בקבוצה הפורסת כאן. התחלנו ב-I, סיימנו ב-N-1, מינוס יש פה N מטריצות. לכן W מוכל במרחב ממימד לכל היותר N. ולכן, המימד של W קטן או שווה מ-N. וזה כמובן יסיים לנו את ההוכחה. חשבו, למה כתוב פה קטן שווה ולא שווה? אתם יכולים לחשוב על מטריצה ששם בוודאות הקבוצה I, A, A בריבוע וכן הלאה תהיה תלויה לינארית ואז יהיו לי פחות מ-N מטריצות בקבוצה הפורסת? קחו לדוגמה את המטריצה הכי פשוטה, ש-A שווה ל-I. במקרה הזה, מה נקבל? יהיה לנו I, A, שוב פעם I, A בריבוע גם I וכן הלאה. נישאר בסוף עם מטריצה אחת. כלומר, כל החזקות הטבעיות יהיו בספן של I, A, A בריבוע וכן הלאה, כולן יהיו ספן של I. אז המימד יהיה אחד, והמטריצה יכולה להיות מכל סדר שאני רוצה. לכן המימד לא חייב להיות שווה ל-N, הוא יכול להיות קטן או שווה מ-N. בואו נראה כמה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. כתבו את A בחמישית כצירוף לינארי של I, A ו-A בריבוע. שימו לב. A היא מטריצה ממע... מסדר שלוש, ולכן מ-A בשל... בשלישית והלאה, כולן צירוף לינארי של I, A, A בריבוע, זהו, נגמר, A בריבוע זה A בחזקת N מינוס אחד. איך עושים את זה? דבר ראשון, צריך לחשב את הפולינום האופייני של A. אז בואו נחשב פולינום אופייני, עושים את החשבון, אפשר לפי העמודה הראשונה, נקבל ל"ד מינוס אחד כפול המינור, נחשב גם למדא מינוס 1 כפול המינור, וסך הכל מקבלים למדא מינוס 1 כפול למדא בריבוע מינוס 1, או אפשר פה לפרק, לקבל למדא מינוס 1 בריבוע כפול למדא פלוס 1. זה הפולינום האופייני. עכשיו נשתמש בקיילי המילטון. קיילי המילטון אומר לנו, כשאם נציב פה את A נקבל את מטריצת האפס. a מינוס i כפול a בריבוע מינוס i שווה ל-0. בואו נפתח סוגריים ונקבל a בשלישית מינוס a בריבוע מינוס a ועוד i שווה ל-0. לכן, מיידית אפשר לבודד את a בשלישית. נכון, אפשר גם את a בריבוע במקרה הזה, כי המקדם שונה מ 0 גם את a כי המקדם שונה מ 0 אבל אנחנו רוצים להגיע ל-a בחמישית. לכן, בואו נבודד את a בשלישית, בדיוק כמו שהיה בהוכחה. אז מקבלים ש-a בשלישית שווה ל-a בריבוע ועוד a מינוס i. עכשיו נכפול ב-a את השוויון. מה נקבל? a ברביעית במקום a בשלישית שווה, וכאן החזקות עולות ב-1. a בשלישית ועוד a בריבוע מינוס a. הנה, מה נשאר עכשיו לעשות? זוכרים? להציב את a בשלישית שמופיע לנו פה. נציב, במקום a בשלישית כתבנו a בריבוע ועוד a מינוס i, ועוד מה שהיה בחוץ a בריבוע מינוס a. עכשיו נכנס איברים דומים. מה נקבל? נוציא, נקבל אחרי כינוס איברים דומים, שני A בריבוע מינוס I, אבל זה A ברביעית, אנחנו רוצים את A בחמישית, אז מה נעשה? שוב פעם את אותו דבר, וככה אפשר להמשיך עד איזו חזקה שביקשו מאיתנו. אז הנה, בואו נעשה את A בחמישית, נכפול עוד פעם ב-A, נקבל כל זה כופלים ב-A, מציבים במקום שני a בשלישית מציבים את a בשלישית, מכנסים איברים דומים, והנה מה קיבלנו בסוף, ש a בחמישית שווה לשני 2 a בריבוע, ועוד a מינוס שני i כתבנו את a בחמישית כצירוף לינארי של i, a ו-a בריבוע. הנה דוגמה נוספת. יש לנו a מטריצה מסדר 3 על 3 עם איברים בשדה f, בעלת יקבע 0. הוכיחו ש-a בשלישית היא צירוף לינארי של i ו-a. שימו לב, המטריצה היא 3 על 3. אנחנו כבר יודעים ש-a בשלישית היא צירוף לינארי של i, a, a בריבוע. מה כתוב כאן? אה, לא. אנחנו רוצים ש-a בשלישית יהיה צירוף לינארי של a ו-i בלבד. איך נעשה את זה? אז ראשית, נעזר, נעזר, נעזר בסעיף א'. מה ראינו בסעיף א'? איך נראה A בשלישית? במטריצה מסדר 3 על 3 כבר ראינו, זה מינוס A2A בריבוע, מינוס A1A, מינוס A0, ה a האלה הם כמובן מקדמים בפולינום האופייני. אבל רגע, זוכרים תכונות של פולינום אופייני? מה אנחנו יודעים על המקדם של A בחזקת N מינוס 1? זוכרים? המקדם של A בחזקת N מינוס 1, אצלנו A בריבוע, זה מינוס היקבע, טרייס A זה מינוס A N מינוס 1, אחד המשפטים שכבר הוכחנו. אם כך, נתון שטרייס A זה 0, ולכן מינוס A2 שווה 0. בואו נציב את זה חזרה כאן, ונקבל ש-A בשלישית שווה ל-0 A בריבוע, מינוס A1A מינוס A0I, שזה מינוס A1A מינוס A0. מה קיבלנו? קיבלנו את A בשלישית כצירוף לינארי של מי? נכון, רק A ו-I משתתפים פה. ולכן במקרה המיוחד הזה הצלחנו לכתוב את A כצירוף לינארי, את A בשלישית, סליחה, כצירוף לינארי, רק של A ו-I. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.